רוצה לארח את קסניה בתוכנית ולעשות תוכנית קרירה. טוב, יאללה, נתחיל? שלום, אני ברווז קריר, ואני אוהב להעלות סרטונים ארוכים מאוד לאינטרנט. כן, זה תחביב שלי, תחביב ממש נחמד. היום בפינה השבועית שלנו נארח את קסניה. היי קסניה, קחי, כשאת רוצה לדבר, דברי, תחזיקי את זה. ואם את ממש מרגישה רע, קחי את העליו. עכשיו נדבר על הבעיות שלך. מתי הפעם הראשונה גילית שאמא שאתה רוצה שתרקדי בלט? תחמקי את הארנב, תחמקי אליו את כל הרגע שלך. אני לא יכולה לדבר על זה, זה תמיד הראשונה. את רוצה קצת במבה? הנה הקהל שלנו, זה שמנים השמנים. סטייל הסאונדמנים השמנים האלה אני סאונדמן שמן בזונה. קסניה, בוא נדבר על משהו אחר. הוא מת. מתי הפעם הראשונה? סאונדמן מת, אחי. הוא מת. קסניה, שתהיי איתי בבקשה. מתי בפעם הראשונה קברת את האוגר שלך בתוך מה יש לך? גינה? והגעתם מסקנה שזה אחלה קומפוסט בשביל לגדל צמחים מקפצים כאלה, כמו... איך קוראים לזה? איך קוראים לזה, נו? סחלב. מתי פעם ראשונה גידלת סחלבים שגדלו בעצם על הגופות של האוגרים שלך? זה לא קצת מטריד אותך? מה? היא לא הקשיבה. ומה לגבי שואה? מה? איך העמדה שלך לגבי מוות ושואה וכאלה? כן? ניוקלי! בוא נקרא את ריקוד השואה! רבי נחמן. נכון. נחמן מטומטם. עכשיו בוא נהיה רצינים. לא אכפת לי. בא לך לגלות איזה גילוי מרגש ואז נבכה ואז ברגע שכולה זה נבכה ואז נצא מזה ואני אגיד לכולם החבאתי מתחת לכיסאות שלכם את הטמפון החדש שלי שכולל מוליך שיוצא מתוך האף ואז בסוף אתם מדממים מהאוזניים ואז כזה אופרה תבוא ותעשה כמו זה היה שלך בארנב. כן, תרגיל את איזה הארנב שלי. אתה הולך ישר לעניין הראשי כאילו מה בן? חבר'ה, זה הארנב שלי. ניתוח מגינה. כן, ואל תבנגלי אותו. אבנגליון. אני אוהב אותו. אני אוהב את הארנב הזה כאילו... אתה תאהב אותו יותר אחרי שקסניה תעבור עליו. רק כמה פעמים טוב, אולי נעשה משהו. יש לי נוד. לא. תחתכי לו את לא. החמור. איזה ישיבה מזרחית. עכשיו תעשה את זה הבודו. בודו? בודו. רציתי להגיד משהו אחר, יצא לי משהו אחר. יאללה תרקדי, יאללה יאללה. מה זה היה אמור להיות? קנית לי את ירוק מבלט. קנית לי עציץ חגיגת וואלק משהו טעים ומפוצע אותו ככה וגם קצת איזה מעמול בצנע ממש טעים. עץ חגיגת מפלסטיק. נו, מה עם הסרטון? אבא קריר, צריך לסיים אותו. לא, היה אחלה, תמצצו לי. פאקינג מרוקאי? הראת לה את זה? הוא פאקינג מרוקאי. מה היא אמרה? היא אמרה שהיא פאקינג מרוקאי? טוב, אז להתראות.